שיר לי, כתבה ריקי זקן. שיר לי שיר, אני אשיר בכל מזג אוויר. בגשם, בסופה, בשעת השערה, אשיר לסוס ולפרה. שיר לי שיר, אני אשיר בכל מזג אוויר. בשמש, בחמסין, בשעת השרב, אשיר לחילזון וצב. אשיר לפרח הסגול, אשר מעליו פרפר כחול. ושיר לפטריה, לחיפושית היא מטריה. שיר לי שיר, אני אשיר לפיה ולאביר. לגברת, לאדון, לכולם שיר לי ופזמון. שיר לי שיר שמח, יש לי שיר לכל אורח. בואו, הצטרפו כולם. נשיר ביחד שיר מושלם.